אני יוג'ין קוגן, שנה וחצי באינסלו, מהנדס תוכנה בכיר. מה שאני הכי אוהב בתפקיד שלי זה שאני יכול לראות את ההתפתחות של המוצר משלב שבו אנחנו רק מתכננים אותו, ובסופו של דבר להיות אותו בשטח עובד ולקוחות מרוצים. זה מאוד, מאוד עושה לי טוב, וזו הסיבה שאני מגיע לעבודה בבוקר.